הנרי למדר, מדר חצי מרחק קולע. יא מדר. גינת עם סימפסון, גינת עם הסיבוב, יופי טוב גינת. גם הפועל תל אביב ללא עבירות לתת. מדר עובר עם החסימה, מדר מאותו טווח, אותה תוצאה, עוד שתיים לימד. מסדר את הרגליים ועולה גבוה. ניב נשגב, נתקע שם בשוחמן, זה לא פשוט, ומדר מהצד השני, עולה עוד שתיים. שמונה שניות, כל שוב עליו, שש שניות, חמש, ארבע, גינת עם הסיבוב, תראה את המהלך הזה של תומר גינת, וואו. זה לא נכנס. גם אחוזים של נהריה מתחילים להיות משהו פחות ופחות נעים, וגינת עושה משהו שהוא מסתדר איתו הרבה יותר טוב. עוד שתיים לגינת, הוא כבר על עשר. זה אף פעם לא חדשות טובות, זה הולך למדר. חמש שניות לזרוק, ארבע שניות, שלוש שניות, נשגב עליו, מדר מוציא זריקה וקולה. הדבר הזה, הנה האחד על אחד הזה, על עם נשגב, נגד הכיוון של החסימה. שתיים מהקו שתי הקבוצות עושות עבודה טובה, יש משחקים שזה מתנקז גם לזה. מדר, נסגב עכשיו עם עבודה הגנתית טובה, אבל מדר בכל זאת עושה נקודות. קסומה של אדי טוורס. כן, להטביע הם יודעים שם. גינת. או! תומר גינת עם שלשה ראשונה. מצב עכשיו מבחינתה למחוק את כל המחצית הרעה שעברה. וים מדר לוקח את זה על עצמו. וקולע! זה מנהיג. מצנן מעט את ההתלהבות של הפועל תל אביב. גינת, נכנס שם ועושה עבודה נהדרת. שמע, זו דרגת קושי. זהו אלמידה מהצד השני ובשוחמן וחוטף. והנה מדר, כל הדרך משאיר את זה למשהו וחסימה נהדרת של אלמידה, ועכשיו יש נקודות של תומר גינת. כמה אני רוצה להגיד לך? תגיד. אז הוא לא עושה פאול וזנה מקבל את הכדור, ומדר מקבל שוב. מדר לוקח זריקה, קולע אותה, זה ניב נשגב ים מדר. גינת לשוחמן, שוחמן הולך על השלשה, אין לו, אבל הוא לוקח את הריבאונד ומשאיר את זה לתומר גינת. הנה עוד שתיים. בא אלמידה ואיוון אלמידה. מי רשם לו את העיבוד הזה? אני חושב שלאלמידה, כשמדר עושה שתיים. הנרי עם אלמידה לגינת, גינת לשלוש, תומר גינת קולע, ותומר גינת משווה כאן את התוצאה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.